שלום לכולם. אני שמח להיות פה, ואני מכיר היטב הפעילות מבורכת של בני עקיבא, התנועה שאתם מובילים, והעבודה שלהם באמת היא עשייה ציונות מדרגה ראשונה, שמחבקת את הצעירים, את הדור הצעיר שלנו, שיהיה קשור למדינת ישראל, לתורת ישראל, ואהבת וחיזוק את הזכות היהודית. ולכן אני רוצה להגיד לכם יישר כוח.